הלו. נו! דודי, אני מדבר איתך עוד מעט, טוב? עוד כמה דקות. לא שלנו! כן, אין בעיה. טוב, טוב. יואו! אל! גול, בטוח! מי, מכל התקפה עושים 2-3 התקפות. מי? לא יצא. יופי, עוד אחד אחורה, למה? אמור להיות בו תוספת זמן. הנה. כמעט תעיף עוד אחד. לא. המגן סתם יוצא. טוב. גול. גול. כן. אולי ניקח אותו. גלגולו של כדור. אוי אוי! אתה מגן? פחות איך כל הזמן מגן? אה, אני אקבל את הרדיר עכשיו. שם לב כל הזמן איך מגן תוקף? אם זה מסרים לו? נו, מה זה נעימה? מה זה נעימה? הנה, מגן, מגן! יכלת אתה לעמוד בשער. אין לו מה לעשות. יכלת אתה לעמוד בשער, וזה היה בסדר. ממש. אני מזנה כמו חיה. נכון. חכית יותר ממני. צחקו ככה פסים. הנה, כדור עד שהם. הנה, אבל זה חופשי. קצת ימין לבן. לאמצע הוא לבד, בוא כבר. הנה הוא! עוד אחד לאמצע, עוד אחד. לאמצע! יופי, הנה המגן פנות, תראה, מה שאני אומר, עושים, אתה רואה, אתה אומר, שומעים? הנה המגן, ימין. צידי, הם יכולים כבר לשחק בהליכה. 6-0. מה יש להם עוד לעשות? השוער בסתם היום. גם אתה לעמוד בשער. עכשיו היא מתחילה לחפור. קודם את יושב בשקט יותר ממני. צריך להיגמר ב3-1. עכשיו לא, לא שלוש וחצי. זה פשוט בואי עדה, אולי צריכים לתת להם קצת פחות. יופי, יופי, תפים כדורים, נשכים, נחמים בהגנה. יש להם עוד וחצי. לא חייב לשתוך, תראה להם, אני אדבר שטויות סתם.